אמנו, שיתגלה משיח צדקנו, המחכים לו, מייחלים לו, הביא את התרופה לעם ישראל, את התורה הקדושה, יאיר את עינינו בתורה הקדושה ונזכה ללמוד, למד, לשמור ולעשות בשמחה טוב לבב בעזרת השם. היום אין שמחה ממש, בגלל שהמציאות של 2000 שנה של גלות והיעדר מנהיגים גדולים כמו שהיה לאבותינו, זה הכל ביחד מציאות קשה, אבל לא אלמן ישראל, תמיד יש תורה בישראל, ברוך אפילו גם הפשוטים ביותר שלומדים תורה, זה עושה הרבה רושם בשמיים, זה לא כמו בדורות הקודמים, דווקא בגלל המקום הזה שאנחנו נמצאים לו בירה עמיקתא, אבל שמה בגלל שבכל זאת אתה יושב ולומד תורה, אז היא מהירה בצורה מאוד גדולה בשמיים ועושה רושם טוב, והקדוש ברוך הוא חס עלינו דרך התורה שאנחנו לומדים, אפילו שאנחנו לא לומדים את זה בגבהים שהם למדו את זה. אנחנו אנשים פשוטים, לומדים רק לשמה, מבטלים את דעתנו לפני הקדוש ברוך הוא, עושים את רצונו בביטול רצוננו. זאת השם הקדוש ברוך הוא ככה מהיר לעם ישראל, ומביא לנו את כל הישועות וכל הניסים שאנחנו רואים במשך כל השנתיים האחרונות, כל המלחמה הקשה, עם כל הקושי של הנופלים, אבל בכל זאת מה שהם תכננו ומה שיצא, אז ברוך השם זה הרבה מאוד ניסים, שאנחנו יכולים עוד לשבת פה וללמוד תורה ולהגיד שברוך השם שהקדוש ברוך הוא באמת עין הפקיחה על עם ישראל, עין רואה אוזן שומעת, כל יום הוא רואה את המעשים שלנו והוא מברך אותנו, כל אחד לפי השתדלות שלו, כי בתקופה הזאת אמרו היטב ולא יחמינה, שיהיה מאוד קשה, אפילו תנאים ומורים לא רוצים להיות בתקופה שלנו, תנאים ומורים לא רוצים להיות פה, למה זה מאוד קשה? אנחנו רואים את כל הפריצות, כל הבלגנים שיש, ובכל זאת עם ישראל לא מתייאש. יש גרעין חזק מאוד בעם ישראל שלומדים תורה, אם זה בישיבות, אם זה גם רבנים גדולים שיש לנו, ברוך השם יש, לא הרבה אבל יש, שגם הם, מה שהם עושים זה למעלה בשמיים, זה רעש גדול. עכשיו אנחנו קצת נתחיל לגעת, כמו דיברנו על העניין של התפילות, אתה זוכר, התפילה של משה רבנו, אמרנו תפילה לדוד ויש תפילה לעני, 3 סוגים של תפילות, ואנחנו דווקא נמצאים בתפילה לעני, כי אנחנו נמצאים פה בדור, אין עני אלא בדעת. אין לנו היום דעת תורה כמו שהיה פעם, אז אין עני בדעת, אז זאת אומרת, התפילה שלנו צריכה לעשות הכי הרבה רושם בשמיים. נכון, שלום עליכם. יש תפילה של משה, שזה תפילה של הגדולים שהיו פעם, שיש להם כוח בדיבור שלהם, ויכלו לעשות דברים מדהימים בעולם, וככל שהדורות ירדו, אחר כך תפילה לדוד, שהוא מלך, ובכל זאת זו תפילה גדולה של דוד המלך, שכתוב שלא פסק פיו מגרסה, היה צדיק מאוד גדול, זו תפילה שלו גם עושה רושם גדול לפני השם, עד כדי כך הוא רוצה להיות ברשימה של האבות, אברהם, יצחק ויעקב, הוא רוצה שיקרא שמו דוד. אלא כאן היה שם עוד עניינים שלא ניגע בהם כרגע, אבל בכל זאת רואים את המעמד שלו, שהוא רצה לשבץ את עצמו במקום אחרי האבות, אברהם, יצחק, יעקב ודוד. אז בכלל זאת גם התפילה של דוד זו תפילה מאוד דלה, כי דוד באמת כל החיים שלו זה איסורים, ובאדם שיש באיסורים ומביא תפילה, אז הדבר הזה נקרא מלב שבור, באדם שהוא עובר הרבה מאוד דברים ומציאות קשה, אז התפילה שלו היא מקום של אמיתי. יש באדם מתפלל, הוא רוצה שיהיה לו רק קצת יותר כסף בבנק, הוא רוצה שלא יהיה לו קשה בבית, הוא רוצה שזה בסדר, זה תפילות, אבל זה לא נקרא תפילה שבאדם שהוא שבור. כן, הוא מדבר על תפילות שבא מלב שבור, באדם שיש לו צרות, דוחק, אז שהוא מתפלל, התפילה שלו היא יותר נתפסת אצל השם. ואנחנו בעצם נמצאים בסדר הדורות, אנחנו נמצאים בתפילה לעני. למה? אין עני כתוב בתורה אלא בדעת. אין לנו דעת תורה ברמות האלה של הצדיקים הגדולים, ובכל זאת אנחנו מתפללים. אז התפילה שלנו עושה רושם גדול בשמיים, שזה לא לתת ליצר הרע של להגיד לנו, שבש לנו את הדעת, להגיד לנו מה אתה כלום, אתה שום דבר, תראה איזה צדיקים היום, מה אתה יודע היום? נכון, הוא צודק בטענה שלו, אין לנו הרבה תורה, כן? אין עני אלא בדעת, אבל יש תפילה לעני כי יעטוף שיחו. התפילה הזאת של האנשים הפשוטים, כמו שאמרנו לא פעם, שהעם ישראל נחשב לגחלים, שאתה מסתכל על הגחלים הוא נראה כאילו אין בו אש, נכון? אתה מנפנף טיפה, אתה רואה שיוצא לעבוד. אז גם עם ישראל הפשוטים ביותר הם כמו הגחלים האלה, שהחום שלהם באמת הוא מאוד גבוה, והיא עולה לשמיים. היא מצליחה להתחבר עם קודשי בריחו, עם כל המרחק והמרחק הדורות ומרחק מהחורבן עד להיום. אז אנחנו רואים שבאמת אנחנו צריכים לנצל את המומנטום הזה, שעם ישראל שנחשב כגחלים, ונמצא בדור הזה שנקרא אין עני אלא בדעת,
ואין לנו דעת מספיק גדול, אבל בכל זאת התפילה שלנו, אנחנו לא מוותרים עליה. עובדה, ברוך השם, מתפללים 3 פעמים ביום, מגיעים לתפילה, יש מניינים ברוך השם, ומתפללים. התפילה שלנו היא היום הדובדבן שנמצא על העוגה. העוגה זה היו אבות הקדושים, היו ענקים שבענקים, אבל היום שיהודי בא לבית כנסת או לשיעור תורה ומתפלל ולומד, זה הדובדבן שיש עליו. אתם יודעים, הדובדבן זה דבר הכי טעים שיש על העוגה. אז אנחנו, הדור הזה זה הדובדבן. נכון, אנחנו עניים בדעת, אבל הרצון שלנו והכיסופים שלנו שיתגלה משיח צדקנו, ואנחנו מתפללים כל שנה בתשעה באב שיבנה בית המקדש, וכל שנה אנחנו מייחלים שיתגלה משיח צדקנו, הכיסופים האלה עושה להשם טוב. זה מה שחז"ל אומרים, הכיסופים. רק צריך לדעת להגיע לכיסופים האלה. איפה הבן אדם אומר, מתייאש. גם ככה התפילה שלי לא נשמעת, אני מתפלל, שום דבר לא קורה. ככה בן אדם רגיל להגיד, כי היצר הרע עובד עליו. אבל לא, תדעו לכם, התפילה שלנו היא בעצם מכינה את התשתית לבניין השלישי. מה שלא הצליחו לעשות כל הדורות הגדולים, ראינו דורות גדולים, חזקיה שחשבו שהוא יהיה משיח בן דוד, ובר כוכבא, רבי עקיבא חשב שיהיה משיח בן דוד, הרבה מאוד גדולים שהיו בעולם, באמת, הנה לא הגיע שם. ואנחנו, שאנחנו פה נאנקים ב2000 שנה של גלות, אנחנו יכולים ומסוגלים בתמימות שלנו, בפשיטות שלנו, לבוא לפני השם ולדרוש בכל תוקף, בתחנונים שלנו, לבקש ולא לוותר לקדוש ברוך הוא, שיגאל אותנו גאולה שלמה במהרה בימינו אמן. גם כותב פה בפרק האחרון של פרשת ואתחנן, לעילוי נשמת שלום בן משה, אמן כן יהי רצון. לעילוי נשמת יוסף בן דליה. וביותר צריך אדם להרבות בתפילות ותחנונים לפני הקדוש ברוך הוא על זרו. לא מספיק שאנחנו מתפללים על עצמנו, מתפללים על המשיח, צריך להתפלל על הילדים שלנו. וזה הוא אומר פה ביתר שאת. כן, למה אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא שבא אמר ישראל, מה אתם נותנים לי ערבון שאני אתן לכם את התורה במעמד הר סיני? איזה ערבון? אז בואו אבות, באו כל הגדולי עולם, דור דעה, אמרו אברהם, יצחק ויעקב, יש לנו משכון טוב. אברהם, יצחק ויעקב, אמר להם, לא, זה לא מספיק בשבילו. בסוף הם אמרו כל מיני אופציות, בסוף אמרו, למען לצוות בניו אחריו. אנחנו מצווים את הילדים שלנו שימשיכו אחרינו, בזכות זה שאמרנו דבר כזה, הקדוש ברוך הוא הנחיל לנו את התורה הקדושה. למה? כל העניין שיהיה המשך. למה? אתם לא מבינים. אני עכשיו צדיק הכי גדול. כן? חס וחלילה ושלום, הילד לא ממשיך. חס וחלילה ושלום, הילד לא ממשיך אחרי. מה זה שווה כל התורה שלי? כי ההמשך שלך נקטע. הילד לא המשיך בדרך שלך. הפסדנו את כל התמונה. לכן, למען יצווה את בניו אחריו, זה היה שווה לתת את התורה, שזה יחזיק על משיח צדקנו. בסוף תדעו לכם, שבוע משיח צדקנו, כבר לא יידח ממנו נידח. למה? המשיח יבוא ברמה רוחנית כזאת גבוהה, שכרגע אין לנו אפילו מושג את הרמות האלה, אבל בכל זאת הוא יאיר לנו בלב שלנו, בליבותינו, כן? רוח השם, רוח אפינו, משיח השם. לכל אחד יהיה בתוך הגוף שלו, ברוח שלו, חלק ממשיח צדקנו. לכן כל אחד שצריך להתפלל על הילדים שלו שימשיכו. עכשיו, אם אנחנו אומרים, טוב מה נעשה, אנחנו עשינו והם לא